המחקר המודרני מרסק את אמינותו של ספר הברית החדשה. זה משפט נכון או משפט שקרי, שמעיד על פחד ומטרתו להרחיק אנשים מספר הברית החדשה, שלא יאמינו בו. ברוכים הבאים לערוץ לחפש את האמת. בערוץ הזה אנחנו לומדים מה זה נצרות, התייחסותו של המחקר המודרני העדכני בספר הברית החדשה במבט שונה והוגן. זה סרטון ראשון בסדרת סרטונים על זיופים ושינויים טקסטואליים בברית החדשה. נציג בסרטונים האלה טקסטים או פרקים בעייתיים מבחינה טקסטואלית שהוספו או הוסרו או עבדו. הבעיה הטקסטואלית שיש בספר הברית החדשה היא בעיה עתיקה. הנוצרים היום מתוצאות המחקר המודרני מודים שיש בספר סוג של שינוי. שתי מילים משתמשים בהן חוקרי הברית החדשה: corruption, שזה שחיתות, ו-distortion, שזה עיוות. corruption, שזה שחיתות, הכוונה שהספר הושחת בשינוי וזיוף שלא השפיעו על אמינות הספר, והספר נשאר אמין. הזיוף לא היה גדול ורציני שישפיע על הכוונות בספר. אבל distortion, עיוות, הכוונה שהספר מרוב שינויים הושחת, הוא כבר איבד את האמינות. הכוונה שהשינוי והזיוף השפיעו על התוכן של הספר, ושינו את הספר והפך למעוות. יש היום חילוקי דעות בין החוקרים אם הספר מעוות או עבר שינוי קל, ואנחנו נציג את הבעיות שיש בספר בסדרת סרטונים ונראה אם הספר עבר עיוות או שינוי קל ולא משפיע על הספר. נציג בסרטון הזה אחת הבעיות הטקסטואליות הגדולות, והיא סוף הבשורה של מרקוס מ-ט' מ-9 עד 20. היא תוספת. מחבר הבשורה של מרקוס הוא לא כתב את הסיומת. בספר חשוב מאוד, The Greek New Testament 5, The Standard Edition for Translates and Students. כל מי שרוצה לתרגם את הברית החדשה חייב להיעזר בספר הזה. בעמוד 187 בפרק ט' מדגישים בספר שהבשורה מסתיימת במספר 8, הפסוק השמיני, ומופיע למטה בהערות שמו סימן A8. יש מילה עומת מ-9 עד 20. זה אומר מ-9 עד 20 לא מופיע. עומת זה לא מופיע. מה הכוונה? אם תקראו את הבשורה של מרקוס תבחינו שהבשורה מסתיימת בפרק האחרון ט'. הוא מדבר על הקבר של ישוע. שמגיעים לפסוק השמיני, הן יצאו וברחו מן הקבר, כי רעדה ותדהמה אחזו בהן ולא סיפרו דבר לאיש, לפני שפחדו. ואם הופכים את הדף, יש השלמה מ-9 עד 20, והן נמצאות בסוגריים, איך שאתם רואים במצגת, והסוגריים הן לא לקישוט. פשוט זו תוספת. לא מופיע בכתבי היד העתיקים והשלימים ביותר. איך שאתם רואים במצגת, כתוב עומת מ-9 עד 20 א' בשפה העברית. א' בשפה העברית מעיד על כתב היד הסינאית. הסמל שלה א', והאות בבטא מסמל את כתב היד הוותיקנית. ויש גם כתב היד 304, ויש סורי וארמני. כל אלה כתבי יד עתיקים ושלימים שלא מופיע בהן את הפסוקים מ-9 עד 20. מופיע גם איסאביוס וגירום. אלה מגדולי אבות הכנסייה שמעידים שאין עוד פסוקים אחרי הפסוק השמיני. במקביל לעדויות האלה, הכי חשוב לנו הם כתבי היד הסינאית והלטינית, כי הן השלמות והעתיקות והכי אמינות. וזו הסינאית, איך שאתם רואים. אנחנו רואים שמסתיימת עם הפסוק השמיני, ויש חותמת של המחבר שנגמרה הבשורה של מרקוס, ונגמרה במילה טוגר, ועמוד ליד מתחיל עם הבשורה של לוקאס, וגם בכתב היד הוותיקנית מסתיים בפסוק השמיני, ויש חותמת מתחת העמוד, וגם נגמרה במילה טוגר, כמו הסינאית. אבל המחבר פה העדיף לכתוב את הבשורה של לוקאס בדף חדש. החוקרים מצביעים שכתבי היד נגמרים בפסוק השמיני, אז מה שיש ב-9 עד 20 הוא תוספת שהוספה מאוחר יותר. נעיר הערה קטנה לשקיפות. יש מהחוקרים שאומרים שכתב היד הוותיקנית השאיר המחבר עמוד שלם ריק כי ידע המחבר שיש השלמה והשאיר למקום שיוסיף מאוחר יותר. אבל האמת זה תירוץ לא משמעותי, כי יש חותמת אחרי הפסוק השמיני, ואם יש למה לא הוסיף? אלא שהמחבר לא ידע מה כתוב בשאר הפסוקים. אבל יש לנו שתי תוספות לבשורה, אחת קצרה ואחת ארוכה, והארוכה צצה לראשונה בכתב היד האלכסנדרוני במאה החמישית. אז ידוע שיש סיומת קצרה וארוכה. לפי העדות של הספר שהצגנו אותו, הוא נותן ציון A. החוקרים נותנים ציונים לכל פסוק A, B, C, D לפי האמינות. A הכי בטוחים ב-100% ו-B בטוחים, C בטוחים פחות, D כמעט ולא בטוחים בכלל. והם נותנים ציון A שהם בטוחים שהפסוקים הם תוספת ולא מקורי. איך שאמרנו, יש קצרה וארוכה למרקוס. הקצרה לא מתרגמים אותה, והנוצרים לא מודעים שיש סיומת קצרה בכלל. The short ending of Mark. תרגמתי לכם את הקצרה. אני מצטט.
וכל מה שציוו, סיפרו בקצרה לאלה שהיו סביב פטרוס, ואחרי זה ישוע עצמו גרם להם לשאת ממזרח למערב את ההכרזה על הישועה הקדושה והבלתי מושחתת. נקודה. וכל זה לא מופיע בספרי הברית החדשה, והנוצרי הפשוט לא יודע מזה. והארוכה הופיעה אחרי המאה החמישית, ויש גם הבדלים טקסטואליים בין כתבי היד שמציגים את הסיומת הארוכה. אין התאמה בין כתבי היד. אפילו בתוספת הלא אמינה אין הסכמה. הצגנו עדויות מהקתולים ואורתודוקסים פרוטסטנטים. נציג עכשיו מי שמכנים את עצמם ידי אדוני. אני מצטט. החוקרים אומרים, יש שאלה שאין לה תשובה. ידוע לנו ואין ספק שהבשורה של מרקוס מ-9 עד 20 היא תוספת שהוספה מאוחר יותר, כדי להסיר את הלם העצירה המפתיע בפסוק השמיני. אבל אנחנו לא נדע אם הסיומת, הסוף המקורי, עבד. נקודה. מה זה אומר? שהם לא בטוחים מי חיבר את הסיומת, מקורית או לא. בספר שהם מציגים, Watchtower Bible and Trust Society of Pennsylvania. אני מצטט, חלק מכתבי היד המתורגמים מוסיפים שהסיומת הקצרה והארוכה הן לא חלק אמין, שנכתב ברוח הקודש. ואבות הכנסייה מהמאה הרביעית, אוסביוס וגירום, מסכימים שהסיומת המקורית מסתיימת בפסוק השמיני, ולא סיפרו לאיש מפני שפחדו. אז הם מודים מ-9 עד 20, תוספת הוספה מאוחר יותר. אז מה השאלה שאין לה תשובה? הסיומת של מרקוס עבדה. הייתה סיומת ועבדה. או הדעה השנייה, שהמחבר סיים את הסיפור בפסוק השמיני, ואין עוד טקסטים. אבל מה שבטוח שכל זה הערכות. אין ודאות. לזה אומרים שאלה שלא קיבלה תשובה. עוד עדות, מחוקרים שטוענים שיש בעיה נוספת בתוספת מ-9 עד 20, והיא אם בודקים בביקורת טקסטואלית את שיטת הכתיבה שונה משאר הבשורה. לפי המחקרים, השיטה הספרותית הכתיבה שונה, לא אותו מחבר, בסגנון שונה לגמרי, והתוספת נלקחה משאר הבשורות. במעשה השליחים, התגלות ישוע לאישה מיוחנן, וההתגלות לתלמידים מלוקס, ול-11 מלוקס, ועלייתו לשמיים ממעשה השליחים. והחוקרים המאמינים טוענים שכל התוספות הם משאר הבשורות במעשה השליחים, ואבות הכנסייה קיבלו את התוספת הזו. בשיטת הענידה לזה הוא נחשב קדוש. התוספת נחשבת מהספר הקדוש, כי נלקחה משאר הבשורות והייתה מרוח הקודש. לטענתם, מספר בשורתו של ישוע, המשיח הקדוש, לימוד ופירוש, מאת ג'ק מייסון, וזה ספר קתולי. הוא אומר, בסיומת הבשורה של מרקוס, אני מצטט, למרות שאנחנו לא יכולים להוכיח שייכות הסיומת למרקוס, חייבים להדגיש שהכנסייה קיבלה את הסיומת והוסיפה אותה לספר הקדוש. איך שהזכרנו קודם לכן, יש הבדל בין מקור ובין השראה. מקור, מה שנכתב בידי המחבר, והשראה, מה שהכנסייה מעידה עליו, בהיותה בעלת השליטה והסמכות הקדושה. נקודה. מה זה אומר? שהכנסייה עצמה היא מחליטה מה קדוש ומה לא. היא מחליטה אם הבשורה קדושה ונכתבה ברוח הקודש, לא כי זה קדוש, ולא כי אלוהים הוא מחליט, אלא הכנסייה אם החליטה זה קדוש, אז זה קדוש. ויש מהחוקרים מודים שסוף בשורתו של מרקוס מלאה בבעיות. ראשית, השתיקה של האנשים. הבשורה נגמרת ולא סיפרו דבר לאיש מפני שפחדו, והעצירה מפתיעה, ופתאום ההתגלות של ישוע, איך שלוקס ויוחנן כתבו, וסוף הבשורה לא מופיע בכתבי היד החשובות ביותר, הסינאית והלטינית. בסגנון הכתיבה שונה מזה של מרקוס, ומבחינה ספרותית במרקוס לא יכול להיות שחיבר את הסיומת, והסיומת הזו יש בה גם תוספת שאין בשאר הבשורות, שישוע גער בתלמידים על חוסר אמונתם שיקום מהמתים, ויש גם הוראות שישוע נתן לתלמידים שלא מופיעים בשאר הבשורות, כגון שיקריזו את הבשורה לכל העולם, וגם המאמין יוטבל ויושע. האמת, הפסוק הזה יש בו בעיה בין הפלגים בנצרות. הטבילה חשובה או לא? הפרוטסטנטים אומרים שהיא לא חשובה, האורתודוקסים והקתולים אומרים שחייבים להתאבל, וההוכחה שלהם היא הפסוק הזה, המאמין יוטבל ויושע. הפרוטסטנטים עונים להם שהפסוק הזה לא אמין מבחינה טקסטואלית. אם ישוע אכן אומר, לפי הבעיה של מרקוס, ועוד בעיה בחוק האמונה, אם ישתה רעל ממית לא ינזק. זו בעיה רצינית שנתקלים בה הרבה מהנוצרים שלא מוכנים לקבל טיפול רפואי כי הם מאמינים, ותוכלו לתת לנוצרי רעל ולהגיד לו תשתה, ואם אתה מאמין לא יקרה לך כלום. לסיכום, איך שראינו, הסיומת של מרקוס מ-9 עד 20 היא תוספת לפי עדותם של הקתולים, האורתודוקסים והפרוטסטנטים, וגם לפי הפלגים האחרים שנחשבים כופרים, מרונים ואחרים. איך שראינו, התוספת שונה מבחינה טקסטואלית, תחבירית
היא לא מופיעה בכתבי היד העתיקים והאמינים ביותר, הסינאית והלטינית, ואבות הכנסייה גם לא קיבלו אותה, כמו גירום ואחרים. ויש שתי גרסאות, סיומת קצרה וארוכה. הקצרה מתעלמים ממנה, ורוב הנוצרים לא מודעים לקיומה. הם מודעים רק לארוכה, ושמים אותה בסוגריים, והם לא לקישוט. אם יש מילה או פסוק בסוגריים, זה אומר שהוא לא מהסיפור או מהטקסט. וזו עובדה שספר ברית החדשה לא אמין מבחינה טקסטואלי. כל החוקרים המאמינים יודעים שהיא תוספת, אבל אם הכנסייה החליטה שזה קדוש, אז זה קדוש. לא משנה מחיבר והוסיף. וזו עובדה. נמשיך לחפש את האמת. תודה רבה.